אוקיי, ערב טוב לכולם, ברוכות הנמצאות. שיעור יהדות והורות לפרשת בהעלותך, ושם השיעור שלנו זה דאגה בלב איש ישיחנה. אנחנו נגיע לזה. אז אנחנו נדבר היום קצת על תלונות, על למה מתלוננים, אם זה טוב להתלונן, לא טוב להתלונן, ואיך אנחנו יכולים באמת לעזור לעצמנו, וכמובן לילדים שלנו, לזוגיות שלנו וכו' וכו'. אז אנחנו פרשת בהעלותך, פרשה שלישית של חומש במדבר. קצת רקע מה קורה בפרשה שלנו, המון דברים כרגיל. עוד הפעם ממשיכים לדבר על התהפוכות של מה שאנחנו קוראים לו דור המדבר, על כל הפורענויות שקורות להם במהלך השהות שלהם במדבר. אז אנחנו מדברים על המנורה של המשכן, מדברים על הכשרת הלוויים לעבודה במשכן, מדברים על פסח במדבר, מדברים על פסח שני, מדברים על ענן שלפי הענן נוסעים ולפי הענן חונים, מדברים על חצוצרות הכסף של משה שלפי מספר התרועות מודיעים אם נוסעים, יושבים, חונים, לאן הולכים, הנסיעות של בני ישראל במדבר, יתרו מצטרף למסע של עם ישראל, יש לנו את חטא המתעוננים, יש לנו את פרשת קברות התאווה, אנחנו נדבר על חלק מהדברים, והרבה תהפוכות ופורעונות שממשיכות, ימשיכו וילוו אותנו בכל הדרמה הזאת שמתרחשת במדבר. יש לנו בהמשך, בפרשות הבאות, את חטא המרגלים, את פרשת קורח, לא חסר לנו נושאים. הפרשה הקודמת שלנו הייתה פרשת נסו, זאת הייתה הפרשה הכי ארוכה בתורה, פרשה של 176 פסוקים. הפרשה שלנו הפעם, פרשת בהעלותך, יש בה 136 פסוקים, שזה הבדל של 40 פסוקים. ואז אני יודעת הרי שאין שום דבר מקרי, שום דבר לא במקרה. אנחנו יודעים שאותיות מקרה זה אותיות רק מהשם, או השם רקם, שם וויבד. אז אם אני שמתי לב לזה, סימן שיש כאן איזשהו מסר בשבילי, ובהשלכה גם בשבילכם, כי אתם מקשיבות לי. אז יש כאן גם מסר בשבילכם, ויש לנו כאן איזשהו שיעור ללמוד. אז אנחנו מסתכלים על זה, אנחנו רואים שבתורה, ביהדות, המספר 40 יש לו משמעות. אנחנו יודעים שהעולם נברא במאמרות, בדיבור של הקדוש ברוך, ולכל אות יש אנרגיה, והאותיות שייכות גם לדברים שנקראים בשמם, האנרגיה נותנת, ואנחנו עכשיו גם יודעים שגם למספרים יש משמעות. למדנו את זה, אני חושבת, בשיעור שהיה אצל טלי, על המספר 7 קצת דיברנו, שאנחנו למשל בשבת, שזה היום השביעי, כל הדברים כמעט שיש לנו על השולחן, לארוחת הקידוש, הגימטריה הקטנה שלהם זה 7. שולחן בגימטריה הקטנה זה 7, דג זה 7, נר זה 7, בשר זה 7, חלה זה 7. כן, אבל אם את עושה גימטריה קטנה, את מחברת את כל המספרים, זה בסוף יוצא לך 7. בדקתי. לא, אני ידעתי מה זה גימטריה קטנה. אז אוקיי. גימטריה רגילה זה את לוקחת את הערך המספרי של כל עוד ומחברת. אז שין זה 300, לא, 400 זה תח. שין זה 300. למד זה 30 וכו' וכו', נון זה 50, אז את מחברת 330, 350, לא משנה מה, ואז מחברת את המספרים שיוצאים לך, 5 ועוד 3 ועוד 0 נגיד, לא משנה, סתם אני, אוקיי. גם 303 ועוד... או ככה, גם זה אפשר, אז זה גימטריה קטנה. אבל יכול לצאת לך, גם אם את מחברת בלי אפסים, מספר עם שתי ספרות בסוף, אז גם אותם את צריכה לחבר, נגיד יוצא לך 16, אז את עושה 1 ועוד 6, כאילו להגיע למספר הכי קטן, זה נקרא גימטריה קטנה. אז אנחנו רואים שביהדות יש לנו את המספר 40, אז אם יש לנו איזה מספר יש לו, ויש לו משמעות מאוד גדולה. ומסתבר, הרב שלמה הלוי אומר, מסביר לנו שביהדות המספר 40 הוא מסמל מעבר ממצב אחד למצב שני. גם, תכף אנחנו נראה, מעבר ממצב אחד למצב שני, ואנחנו יודעים שכדי לעבור ממצב אחד למצב שני, אנחנו עוברים בדרך מה? תהליך. אז אנחנו יכולים להגיד שהאות מם, שהערך של ה-40, או המספר 40, מסמל מעבר ממצב אחד למצב שני, או מסמל תהליך. כי תהליך זה מה שקורה בין מצב אחד למצב שני. אז אנחנו יכולים להסתכל על זה בשני אופנים.
או להגיד, המספר 40 מסמל מעבר ממצב אחד למצב שני, כי זה לראות את ההתחלה ואת הסוף, או להסתכל על מה שקורה באמצע בין ההתחלה והסוף ולהגיד, המספר הזה מבטא תהליך. אוקיי? יפה מאוד. אז אנחנו רואים שמשה רבנו שהה בהר סיני 40 יום. 40 שנה ערכו מסעות בני ישראל במדבר. 40 יום ערך המבול, נכון? של נוח. על פי חז"ל, ויש גם סימוכים ברפואה הרגילה, פחות או יותר, הוולד, העובר שנמצא בגוף האם, הופך מגוש בשר לאדם ביום ה-40, אחרי 40 יום. רואים את זה גם, יש לזה סימוכים, שאחר כך תרצה תסתכל בדפים, איפה זה כתוב, בכל התלמודים, בכל הגמרות, מה כתוב ואיך כתוב, אני לא רוצה להיכנס לזה יותר מדי לעומק, אבל ממה שקראתי גם ראיתי שמבחינה מדעית, רואים שבאמת העצמות הפנימיות של הגוש מתחילות להיווצר אחרי היום ה-40. מהיום ה-40. יש גם משהו אחרי הלידה? זה קשור לאמא. זה קשור לאמא. זה גם 40. כן. יש לנו טבילה במקווה, שגם מקווה זה מעבר ממצב למצב, זאת אומרת ממצב של טומאה לפני שטובלים במקווה למצב של טהרה אחרי הטבילה במקווה, וגם המקווה עצמו מכיל 40 שאה של מים. שאה זה כמות של מים. וגם המילה מים עצמה, האות מם היא 40, אז יש לך מם בהתחלה ומם בסוף, כאילו שנכנסים למים ושיוצאים מהמים. אז יש לנו את העניין הזה של המים האלה שמהווים את המעבר הזה של ממצב למצב. ואנחנו, יש עוד הרבה דברים, אני רק הבאתי חלק מהדברים. גם המעבר של בן אדם, ההתחדשות של בן אדם משנה לשנה, גם קשורה למספר 40, שזה 40 יום של, של, של חודש הסליחות, מראש חודש אלול עד יום כיפור, זה גם 40 יום. אז יש לנו הרבה 40ים, גם בפרשה הבאה שלנו יש לנו את חטא המרגלים. המרגלים תרו את ארץ ישראל במשך 40 יום. אז מה המסר שאני לוקחת מהעניין הזה של ה-40? זה שצריך סבלנות לתהליכים, הם לוקחים זמן, יש להם איזשהו פרק זמן שזה לוקח. אי אפשר לקפוץ ממצב למצב, צריך לחכות לתהליך הזה שיתרחש. לפעמים אנחנו רוצים לדחוף דברים קדימה ולזרז דברים ושיזוז כבר ושיקרה כבר ושיגיע כבר, אבל עוד פעם, המסר שאני אומר, אנחנו מקפידות הרי לחיות עם הזמן ולהבין שיש תמיד בפרשה או במה שאנחנו לומדות מסר בשבילנו לחיים שלנו עכשיו. אז לא כל דבר נפטר ב-90 דקות של סרט, ולא כל משבר מסתיים אחרי 250 דפים של ספר. יש לנו דברים שבחיים זה קורה קצת אחרת. צריך סבלנות, צריך לקחת אוויר, צריך לנשום, וצריך לאפשר לתהליך לעשות את שלו. אנחנו גם רואות את זה, אנחנו נדבר על זה גם בעזרת השם בפרשה הבאה, או בשיעור אחר כך שיהיה אצלך, על החלה שאנחנו עושים בצק, ואנחנו צריכים להניח לבצק ולתת לו לתפוח. אי אפשר לזרז את זה. צריך לתת לקדוש ברוך הוא לעשות עכשיו את שלו. אנחנו לשנו, אנחנו שמנו את כל החומרים, עכשיו הבצק צריך להיות לעבור ממצב של עיסה, שאי אפשר לעשות את הלחם, למצב של עיסה שאפשר לקלוע מן הלחם. אז הזמן הזה צריך לתת לו לחכות. זה לא 40 יום, אבל על הרעיון הזה שצריכים לתת לזה לחכות. אז, וזה בעצם העבודה שלנו. הרבה פעמים אנחנו הרבה יותר נוח לנו לפעול ולעשות דברים כדי להשיג משהו, להגיע למשהו, ולפעמים מה שצריך לעשות זה בדיוק ההפך. זה להישען אחורנית ולחכות. ולחכות זה דבר פסיבי, זה קשה נורא לפעמים. אין לי מה לעשות, ואני חייבת לחכות שדברים יקרו, שדברים יתרחשו, שמחכים לאישורים של דברים, שמחכים לניירת, שמחכים לא יודעת למה. לתשובה. כל מיני, צריכים לחכות, אין ברירה. אז זה המסר שאני לקחתי מה-40. אז אנחנו בפרשת בהעלותך, שזה פרשה שלפי השם שלה אנחנו אמורים לעלות. וכל הפרשה כמעט כולה מדברת על בדיוק ההפך. אנחנו נתקלים בירידה מאוד גדולה של העם, לא מפסיקים להתלונן. כל הפרשה שלנו מלאה תלונות מפה ועד הודעה חדשה.
יש לנו חמישה מקרים של תלונות. אחד זה אהרון. אהרון הכהן, שמאיתו פותח את הפרשה, מבואס מאוד מזה שכל הנשיאים הביאו מתנות למשכן בפרשה הקודמת, ורק הוא לא. קבוצה, דבר שני, קבוצה אחרת בעם, מתלוננת שלא יצא להם להקריב קורבן פסח. למה ניגרה לבלתי הקריב את קורבן השם במועדו בתוך בני ישראל? למה הם הקריבו פסח ואנחנו לא? גם אנחנו רוצים. קבוצה אחרת מתלוננת על קשיי הדרך, על התלאות שבדרך, על האיסורים שבדרך, והיא העם כמתעוננים רע באוזני השם. עוד קבוצה אחרת מתלוננת על זה שאין בשר, והספסוף אשר בקרבו התאבו תאווה, וישובו, ויבכו גם בני ישראל. זאת אומרת, הייתה קבוצה שפתאום נהיה להם חשק לבשר, והם התחילו להתלונן ולבכות, והדביקו את כל מי שהיה בסביבה שלהם. אתם יודעים שבכי זה דבר מדבק. שומעים מישהו מתלונן, מי אלת מתחילה מתלונות משלה. הדביקו את בני ישראל, וגם בני ישראל ויאמרו, מי יאכיל לנו בשר? זכרנו את הדגה אשר נאכל במצרים חינם, את הקישואים ואת הבטיחים ואת החציר ואת הבצלים ואת השומים, איזו התרפקות על העבר. ואתה נפשנו יבשה, אין כל בלתי אל המן איננו. נמאס לנו מהמן הזה כבר, מה אתה רוצה איתנו? תביא אוכל, מתלוננים. וקבוצה, ו-CSC, מרים, הנביאה, אחותו של אהרון, אחות של משה רבנו, מרים המדהימה הזאת, זאת שבזכותה למדנו בכלל, יש לנו עם ישראל, כי בזכותה אבא של אמרם חזר ליוכבת, התחתן איתה שנית ונולד משה, ובזכות זה כל שאר הגברים חזרו והתחתנו עם הנשים שלהם וילדו ילדים, אחרת לא היה מי שיצא ממצרים, לא היו בני ישראל. מרים שהגיעה מוכנה עם תוף מרים, היא וכל הנשים מיד אחרי קריאת ים סוף יצאו בשירה גדולה ושארו מרים, ותדבר מרים ואהרון במשה על אודות האישה הקושית אשר לקח, כי אישה קושית לקח. איזה מין דבר זה? איך מרים מגיעה למצב כזה, לשפל מדרגה כזה, שהיא הולכת לאהרון, לרחל, להתלונן על אשתו של, על משה, לא על אשתו, על משה. האמת היא שמי שהייתה ראשונה להתלונן לפי המדרש זו ציפורה, אשתו של משה. מרים שמעה אותה ואז הלכה וסיפרה לאהרון במטרה שאולי הוא ילך וידבר עם אח שלו כי לא נעים לה, אולי. כי כותב רש"י, ומניין הייתה יודעת מרים שפרש משה מן האישה, שפרש משה מן האישה, אוקיי, אז הסיפור היה כזה. מרים שמעה מציפורה, תכף אני אספר לכם איך, מה? לא, כזה רכילות. זה לגמרי רכילות. מרים שמעה מציפורה שמשה לא חייתה יותר כבעל, פרש ממנה. איך היא שמעה את זה? מרים הייתה בצד ציפור, היא הייתה לידה בשעה שנאמר למשה, אלדד ומידד מתנבאים במחנה. היה עניין של כמה אנשים, קבוצה של אנשים, שנחה עליהם רוח הנבואה והתחילו להתנבא בתוך המחנה. אז למשה לא היה אכפת מזה, אבל כיוון ששמעה ציפורה, היא שמעה שאו, יש עוד שניים שנהיו נביאים, היא אמרה, אוי לנשותיהם של אלו, אם נזקקים בעליכם לנבואה, מסכנות הנשים של אלה שנהיים נביאים, כי אלה שנהיים נביאים יהיו פורשים מנשותיהם, כדרך שפרש בעלי ממני. משם ידעה מרים ורצה לעזור. אז היא בעצם רצה לאהרון להתלונן, תראה מה אח שלנו לא בסדר, תראה מה הוא עושה לאשתו. התלוננת. אז מה לכל הרוחות קורה פה? אבל בגלל שאולי הוא עובד יותר מדי. בסדר, אבל היא יכלה גם ללכת לדבר עם אח שלה. אז אנחנו אומרים, תראו מה זה, מה קורה, מה קורה, מה קורה? זה כאילו, הרגע יצאתם ממצרים, אתם באותות ומופתים של עשרת המכות, ניסים גלויים בים סוף, עננים, עמודי אשן, מן, באר עם מים, הקדוש ברוך הוא מדבר איתכם, מדבר איתכם מהר סיני, קיבלתם את התורה, מה עובר עליכם? מה זה הדבר הזה? מה קרה? כאילו איזה מקפיות תודה הזאת, בוא להגיד תודה מתלוננים. ועל מה בכלל יש לכם להתלונן? מאיפה התלונות האלה מגיעות? אז מסתבר שיש
יש על מה להתלונן. תמיד יש לנו על מה להתלונן. יש להתלונן כל הזמן להורים שלנו. וכבני אדם, אנחנו תמיד מוצאים על מה להתלונן. במיוחד מתי? שכל מה שהיה חסר לנו, התמלא. כל הזמן שמשהו חסר לנו, אנחנו מתלוננים שהוא חסר לנו. אבל ברגע שהדבר שהיה חסר לנו, קיבלנו אותו, אז אנחנו עסוקים בלחפש את הדבר הבא שחסר לנו. כן. כל הזמן. כל הזמן. כל הזמן. זה הטבע האנושי. אנחנו אולי לחפש את הדבר האחר, אבל לא להתלונן. בסדר, אבל אם הוא לא מגיע, והוא לא מגיע, והוא לא מגיע, והוא לא מגיע, והוא לא מגיע, באיזשהו שלב בן אדם... תגיע כבר. בן אדם רוצה שזה יגיע כבר מה שחסר לו. בהתחלה הוא יכול להיות נורא סבלני, לחכות 40 יום. לא, ואת אומרת ש... ואחר כך עוד 40 יום, ועוד 40 יום. That's not what you just said. מה? אמרת, once you're there, you look for the next thing to complain about. לא, אתה מחפש משהו למלא את החסר. וכשזה לא מגיע, אתה מתחיל להתלונן על זה. תמיד יהיה על מה להתלונן. אנחנו תכף נראה גם למה. תמיד יהיה חסר. מבחינת האנשים במדבר, השיא באמת מאחורינו. כל השיא של ההתחלה החדשה הזאת, של מה שהיה, שקשור ליציאת מצרים, הוא הסתיים. יצאנו ממצרים, קיבלנו את התורה, סיימנו לבנות את המשכן, זהו. כל מה שעבדנו עליו, כל מה שהתכוננו עליו, כל מה שבשבילו עשינו את כל המסע הזה החוצה ממצרים, עם כל הניסים האלה, זהו, הסתיים. ומה עכשיו קורה? יש נפילה כזאת. עכשיו אנחנו לפני המסע אל הלא נודע. הולכים אל הלא נודע. כן, הולכים לארץ ישראל, אמורים להיכנס לארץ ישראל, זה דבר, לא מכירים את זה, לא יודעים מה זה, זה מפחיד, שינוי זה דבר מפחיד. אז אחרי מצב כזה של רוויה, התמלאנו, יש לנו את הכל, נכנסים לשגרה ונכנסים לפחדים, כי זה שגרה שאנחנו עוד לא יודעים מה הולך להיות בה, הולכים אליה לא ידוע, כן? שבוע שעבר דיברנו על זה של קנאה, כשאין פרויקט להתייחס, להתעסק בו, אז מוכנים לזול לצדדים מה יש לאחרים. אבל עכשיו אנחנו ממשיכים את זה הלאה, ואנחנו אומרים שהקנאה הזאת גם בסופו של דבר מולידה תלונה, כן? פנימית או חיצונית, למה להם כן ולי לא? או בכלל, אני הולכת אל מקום לא נודע, אני לא יודעת מה הולך להיות לי, ואני לא יודעת איך להביע את הפחד שלי, כי אני לא ממש מחוברת למה שקורה אצלי. אז אני עסוקה בדברים אחרים. פחד זה גם איזשהו חלל, זה תחושה של איזשהו חלל פנימי, שמשהו מפחיד, זה מרגיש כאילו ריק בפנים. אז אם אני רוצה למלא את הריק, אני אמלא אותו במשהו, בלדבר על זה, בלבדוק מה חסר לי, מה אני יכולה לעשות כדי לסדר לעצמי את ההרגשה הזאת, הלא טובה שיש לי עכשיו. יש לי הרגשה לא נעימה עכשיו. וללכת אל הלא נודע זה תמיד הרגשה מפחידה. מפחידה כי אנחנו לא יודעים לאן אנחנו הולכים, אנחנו יודעים, יהיה לנו טוב, לא יהיה לנו טוב, נסתדר, לא נסתדר. הרי גם שיצאו ממצרים לא רצו לצאת ממצרים, גם היה קשה. אנחנו יודעים שרק חמישית יצאו ממצרים, הרבה פחדו לעשות את השינוי הזה, זה מפחיד. אז בוא נראה, הפרשה פותחת כך, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל אהרון ואמרת אליו, בהעלותך את הנרות אל מול פני המנורה, יאירו שבעת הנרות. כך אומרת הפרשה. ורש"י מפרש לנו שכשאהרון ראה בפרשה הקודמת איך כל הנשיאים מביאים מתנות למשכן, נפל ברוחו וחשב שהקדוש ברוך הוא שכח אותו. איך הוא עם כולם מסתדר, כל אחד קיבל יום, כל נשיא קיבל יום והביא את המתנות והגיש, ומה איתי? והוא כותב, הוא לא מבין למה הוא לא מתכבד, גם הוא למה הוא לא קיבל את הכבוד הזה. לפי שראה אהרון חנוכת הנשיאים, חלשה אז דעתו שלא היה עמהם בחנוכה, לא הוא ולא שבטו. היה חנוכת המשכן, חנכו את המשכן. הייתה מסיבה גדולה של 12 יום. כל שבט הביא את הנשיא של כל שבט, עם השבט שלו כנראה, הביא את כל המתנות למשכן, כולם חגגו, ומה איתנו? הוא לא היה מוזמן? לא, לא היו מוזמנים. אז זה נשמע קצת קטנוני להסתכל על אהרון ולהגיד לו, באמת אהרון כאילו מה... אוהב שלום, עודף שלום, אוהב את הבריות, מקרבן לתורה, אומרים את זה מעל אהרון, מגיע לכזה מקום שהוא מתלונן, למה כולם כן ואני לא, זה מוזר. אין לך מספיק תפקידים, אין לך מספיק כבוד, אתה יד ימינו של משה רבנו, אתה הכהן הגדול, בזכותך כל השבט שלך מקבל מעמד, מקבל מעמד של קדושה. אז אנחנו אומרים, מה קרה לאהרון? אוח, אתה אדוני, מה נכון, המשך פה נהיה בגבור. אמן.
אנחנו צריכים להבין, התורה לא באה לספר לנו סתם סיפורים, ואני לא חושבת שהתורה סתם מתחילה עם אהרון. אהרון הוא הראשון במסכת המתלוננים. אני חושבת שהפרשה שלנו באה להגיד לנו השבוע, דרך אהרון, שגם הגדולים, הכי הכי גדולים של עם ישראל, גם הם רק בני אדם. וגם הם נופלים, וגם הם שוגים, וגם הם לא מושלמים, הם לא. וקורא להם, יש להם פלוקים, אפילו לכי הכי גדולים שיש. They're human. הם human, בדיוק. הם human, לגמרי. כן? גם להם יש רגשות טבעיים, וקורה שהחלק הנמוך שלהם שולט על החלק הגבוה שבהם. זאת אומרת, אנחנו נכנס טיפה עכשיו, טיפלה, כי זה לא השיעור של היום. זה אבל... הרגש בספר, לא? לא. לטניה. הטניה, שזה הספר שכתב אדמו"ר הזקן, רבי שניאור זלמן מילדי, שהוא מייסד של חסידות חב"ד, כתב ספר שמסביר את כל ההסברים שהוא נותן לאנשים שהיו באים אליו לקבל עצות, והיו באים להתייעץ איתו, אז הוא ראה שהדברים חוזרים על עצמם, חוזרים על עצמם, חוזרים על עצמם, חוזרים על עצמם, והחליט להעלות את כל הדברים על הכתב. אני אומרת את זה בפשטות כאילו שזה כזה פשוט. אז הוא מסביר מאוד בעריכות ומאוד, האמת היא לא כך בעריכות, אבל הוא מסביר מאוד לעומק הספרים שמסבירים את התניה הארוכים, הספר שלו מאוד קצר יחסית, על זה שיש לבן אדם שתי נשמות. יש לו נשמה בהמית של הגוף, ויש לו נשמה אלוקית, שזאת נשמה גבוהה, שזאת נשמה שמחפשת רוחניות, נשמה שמחפשת סיפוק לא גשמי, לא פיזי של העולם הזה, נשמה שמחפשת להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. אבל הנשמה הזאת היא קטנה ובתוך הגוף, היא בתוך הגוף, בדיוק, היא בתוך הגוף, בוודאי. שבן אדם הולך לעולם הבא, מה קורה עם שני הנשמות? הן מתחלקות או הן שני מתחבות? אני לא יודעת לענות לך, זאת שאלה נהדרת. ואני, בעזרת השם, אני אבדוק את זה ואני אחזור אליי. כל הזמן מדברים על זה שיש כאן. כן. זה תחיית המתים. לא, אבל זה תחיית את הנשמה. זה תחיית. יש נשמה ויש נפש. לא, יש נשמה ויש ציפור. יש נשמה, נפש. הם נפשים, אני חושב. הנפש, הנפש זה בדם. הנפש זה אדם. הנפש יש גם לבעלי חיים. גם לבעל חיים יש נפש. נכון. אוקיי? אין להם נשמה. נכון. נשמה יש לבני אדם. שם. מתחלק לשמה. ולנו... הנשמה goes up and the nefesh stays in here. אבל נפש... אני מדברת על נשמה ש... על הנשמה בהמית ונשמה... אוקיי. אנחנו צריכים להבין שכשהאדמור הזקן מדבר על דברים, הוא מדבר ברמה אחרת לגמרי. זה מאוד קשה להבין, כי אנחנו צריכים לצאת מההבנה הרגילה שלנו של העולם, של על מה אנחנו מדברים. הוא מדבר, אז בעצם אם אנחנו נפשט את זה, הוא כאילו מדבר על חלק נמוך יותר ועל חלק גבוה יותר. ואלה שני כוחות בתוכנו, שפועלים בתוכנו, והכוח הגשמי שלנו מהלידה הוא הרבה יותר חזק, כי זה הגוף. אז אנחנו בעצם צריכים כיהודים להגיע למצב שהנפש האלוקית, שזה היא תהיה יותר חזקה מהנפש, מהגוף. שזה נקרא להשליט את המוח על הלב. אז יש את האותיות של מלך, מם, למד, חף סופית. אז מלך זה מוח ששולט על הלב ועל הכבד. שזה כמו בן אדם עומד ישר, המוח מעל הלב, שהלב מעל הכבד. המוח זה הנפש האלוקית, הלב זה הרגשות, והכבד זה תאוות, צרכים ותאוות. ואם אנחנו מסתכלים על בעלי חיים, הראש, הלב והכבד באותו גובה. עכשיו, בן אדם, כשהלב, הרגשות, שולטים על המוח ועל הכבד שלו, אז הוא למח. כן? ובן אדם שהתאוות שלו שולטים עליו, אז הוא כלום, חף למד מם, הוא שום דבר. זה פחות או יותר הרעיון של התניה. מה הפירוש של מילה הזאת, לתניה? תניה? זה שנינו, למדנו, אבל זה גם אותיות איתן. מה, בתנאים? לא, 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 לא. תניה זה מילה בגמרא, בארמית, כן, שמשמעותה זה שנינו.
כן. אבל התניה עצמו, אם את מחליפה את האותיות, זה איתן. זה חוזק. זה כאילו תניה רבה, רבי זה וזה, תניה רבי זה, אוקיי. זה כאילו אנחנו מתחילים לדבר, תניה. אז ברור לנו שהארון קורץ מחומרים אחרים לגמרי, הוא לא כמו כל שאר אנשים, הוא בן אדם גבוה מאוד, הוא לא סתם נבחר להיות הכהן הגדול, אז הוא לא סתם מתלונן, ואנחנו גם צריכים לזכור שאנחנו מדברים על הארון, אותו הארון שכששני בניו נכנסו אל הקודש ומתו באופן טרגי, התגובה שלו הייתה הכי לא אנושית בעולם, וידום הארון, הוא שתק. הוא לא צעק, הוא לא בכה, הוא לא התלונן, הוא לא התריס כנגד הקדוש ברוך הוא, שום דבר, בכל דממה דקה, כאילו זה הארון, על הבן אדם הזה אנחנו מדברים. אז באמת אני חושבת שהתורה פותחת איתו כדי להראות לנו שאפילו הכהן הגדול, אפילו הבן אדם הכי גבוה הזה, המשנה למשה רבנו, אפילו הוא במקום של עדיין עבודה עצמית. למה? כי הוא אנושי, כי הוא בן אדם והוא מגיב בצורה אנושית לדברים. כמו כל בן אדם. אז אם בן אדם כזה גדול מתנהג בצורה אנושית ונופל, אז אנחנו על אחת כמה וכמה לא צריכים להרגיש רע עם עצמנו כל כך כשזה קורה לנו, או לחילופין כשזה קורה לנו בתוך הזוגיות שפתאום דברים לא מסתדרים, או שקורה לנו פתאום עם הילדים שלנו שדברים לא מסתדרים בתוך הקשר, שאנחנו עושים דברים ואנחנו יודעים שאנחנו עושים לא נכון, ואנחנו לא יכולים באותו רגע להגיב אחרת, כי אנחנו בני אדם, אנחנו לא רובוטים, אנחנו בעבודה, אבל אנחנו בסך הכל בני אדם. כתוב במסכת שבת, אם ראשונים כמלאכים, אם ראשונים בני מלאכים, אנחנו בני אנשים. אז המפרשים מתייחסים לאמירה הזאת בעצם כעל ירידת הדורות. זאת אומרת שבניגוד לאופן שבו החברה המודרנית תופסת את ההתפתחות האנושית לאורך הדורות, וטוענת שאנחנו היום חכמים יותר מאלה שהיו פעם ומוצלחים יותר מהדורות הקודמים, היהדות מסתכלת אחרת על הדורות, והיא טוענת, היהדות, שהדורות הקודמים היו מבחינה רוחנית גבוהים יותר, ובגלל זה נעלים יותר מאיתנו, מבחינה נפשית. אז אנחנו בעצם רואים שככל שיש לנו יותר חומריות ויותר טכנולוגיה ויותר גשמיות, בעצם זה בא על חשבון הרוחניות, על חשבון העמידות הרוחנית שלנו, על היכולת הרוחנית שלנו. ואפשר להבין שיש בזה משהו, כי אנחנו חיים בעולם של אקוויליביום, של איזון, של שיווי משקל. ככה זה בנוי הטבע, כל הטבע בנוי בצורה כזו, שיש 100% וששני הפכים מנסים לחיות ביחד, הם תמיד באים אחד על חשבון השני. אין דבר כמו למשל במערכת האקלים. יש לנו שקעים ברומטריים ורמות ברומטריות, וכשזה נע זה מתחלף. זה חייב להתחלף, זה כמו מוזניים כל הזמן, בכל מקום. אי אפשר שלא. וזה נכון גם ביחסים. אז כשנגיד באים אליי זוג והוא מתלונן על אשתו שהיא רכה מדי עם הילדים, והיא לא עושה מה שצריך לעשות, היא לא מספיק מציבה גבולות, היא לא מספיק אומרת לא, היא לא מספיק קשה. אני מיד יודעת שהסיבה שהיא כזו, זה בגלל שהוא יותר מדי נוקשה. זה ברור, לא צריכה לשאול שום דבר, זה ברור. כי יש חוק של שיווי משקל. אם אתה מתלונן על זה שהיא רכה מדי, לי זה ברור שאתה קשה מדי. למה? כי אם לא היית קשה מדי, היא לא הייתה רכה מדי, אתה לא משאיר לה מקום. לקחת את כל הקשה, לא השארת לה כלום, מה נשאר לה רך? אין לה ברירה אחרת. זה קורה גם בתוך מערכות, בתוך המשפחה עם אחים, שנולד הילד הראשון, הילד הבכור, הוא לוקח תפקיד בתוך המשפחה. הוא נהיה בדרך כלל, הילד האחראי, הילד הטוב. בדרך כלל זה הילד הבכור, הילד האחראי והילד טוב. זה בדרך כלל במצב רגיל. מגיע הילד השני או ילדה השנייה למשפחה, היא מסתכלת, הרי הם עומדים, שוכבים, מסתכלים, בזה מסתכלים, בלול מסתכלים, כל זה מסתכלים, בוחנים. אומרת, אוקיי, התפקיד הזה תפוס. איך אני אקבל תשומת לב בבית הזה? אני ההפך. אם הוא טוב, אני הטראבל מייקר. אם הוא שקט, אני רועשת. ככה זה.
ובדרך כלל אלה שני, באמת, הילדים השניים בדרך כלל הם הרבה יותר פייסטים, הילדים הראשונים, הילדים הראשונים יותר מלואו, יותר רגועים. אומרים, גם באותו בית, וזה לגמרי אחרת. אבל זאת הסיבה, מכיוון שזה משפיע אחד על השני. ילדים לא גדלים בוואקום, לא גדלים בריק, הם גדלים בתוך בית. ילד ראשון שמגיע לעולם, הופך את הזוג להורים, הם לא היו הורים עוד קודם. הוא חדש, הכל חדש, את כל הטעויות עושים על הילדים האלה. אין מה לעשות. הם הילדים, הם ילדים הבכורים, ילדים הראשונים, והם חוטפים את כל הג'ננה של ה, של השק ציפיות שהיה להורים מעצמה, ואיך זה מילים, מה אני אהיה, ואני אהיה כזאת, ואני אהיה כזה. כל הקשיים של הזוג עצמו, למצוא מחדש לשיווי משקל ביניהם, כזוג, שפתאום יש באמצע עוד מישהו, שלא היה שם קודם. הוא גם את זה חוטף הילד הראשון, לא משנה. אבל ברגיל, בדרך כלל, זה לא חוק קבוע, חתום, ילד ראשון יהיה ילד טוב ושקט ומרצה ואחראי ונוח מאוד לגדל, יחסית, ובדרך כלל, בילדות אני מדברת, לא אחר כך שגדלים, בילדות, בשנים הראשונות, ובדרך כלל הילד או הילדה השנייה שיגיעו יהיו ההפך. ההפך, זה החוק של שיווי משקל. אוקיי, אני לא, אנחנו, זה דיון פילוסופי עמוק וארוך. בוא נגיד ככה, בעיניי זה 50-50. בעיניי זה 50-50, כי יש nature versus nurture. אני לא, ילדים לא מגיעים טבולה רסה, ילדים מגיעים לעולם עם אישיות, עם טמפרמנט, עם תכונות אופי, רואים, מרגישים את זה בבטן, הלידות שונות, הילדים שונים, מהרגע שמגדלים אותם, מרגישים את האופי של הילד, אפילו הכל שונה, הקונסטיטושן הפיזי שונה, הריחות שלהם שונים, הכל שונה וזה הכל משפיע, וכמובן שיש גם עניין של של תרבות, של הבית עצמו, של ההורים, של איך מחנכים, של איך מגדלים. ילד שגדל באווירה של צעקות, שכולם צועקים, יגדל להיות בן אדם צועק, זה מה שהוא חווה, עם זה הוא גדל. ילדים שגדלים בבתים שאין להם, ויש כאלה בתים שלא שומעים נגיד מוזיקה, אין נגיד מוזיקה וספרים וזה, הם גדלים, זה לא חלק מהם, בוודאי. כמו שאת אומרת, בית שרק צועק ורק זלזל, את אומרת שהילד, אני חושב שזה שייך על הפרסונליטי של הילד, כי זה יכול to go both ways. אחד, עם הפרסונליטי שלו, שהוא רואה את זה והוא כל זה, אז הוא נהיה ככה, זה, הוא מתפתח את זה, אומרים? כן. מתפתח את זה. ויש ילד אחר, עם הפרסונליטי שלו לגמרי שונה, הוא ההפך. יכול להיות סגור. הוא יכול נכון. להיות סגור ושקט. נכון. אז זה, הכל מתחיל, אני חושבת, מי... הפרסונליטי, נולדים עם פרסונליטי מיוחד. בסדר, אבל הוא, אבל הוא מגיב למציאות שהוא חי בה. עם הפרסונליטי הזה הוא מגיב למציאות. כי אותו ילד עם סגור ומופנם יותר, שהיה חי בבית אחר, שהכל יותר רגוע ושקט, יכול להיות שהיה יוצא הרבה יותר, okay. יותר היו שומעים אותו. כן, okay? הילדים לומדים על ידי החיכוך. אבל... גם. עכשיו אנחנו גם יודעים למשל, בגלל זה למשל, זה אחד הדברים שאני נורא סומנת שמבקשים ממני טיפים, כאילו לקבל טיפים להורות. זה לא שבלונה, כי זה נורא תלוי באיזה ילד מדובר ובאיזה הורה מדובר, ומה האישיות ומה התכונות ומה האינטראקציה ביניהם. כי זה לא נכון להגיד באופן גורף וסוחף, צריך לשים גבולות לילד. יש ילד שאם לא ישימו לו גבולות, הוא יהרס. ויש ילד שאם ישימו לו את אותם גבולות של הילד ההוא, הוא גם יהרס. אז אין כאן פטנט שהוא נכון לאחד. אז אנחנו, הזוג הזה שדיברתי עליו, הוא יכול לשבת ולהתלונן על אשתו מהיום עד מחר, עד שיגדל לו עשב בלשון, גם כן הוא יכול להתלונן עליה. לא יקרה שום דבר, לא יזוז שום דבר בבית הזה, עד שהוא לא יבין שהשינוי אצלו. הוא זה שצריך להשתנות. הוא זה שצריך לשחרר, במובן של תהיה אתה טיפה יותר רך, ואם אתה תהיה טיפה אתה יותר גמיש, תהיה אתה טיפה יותר מבטר, תהיה אתה טיפה יותר נינוח, ואז לא תהיה לה ברירה, והיא תהיה חייבת להיות טיפה יותר נוקשה. כי אם עד היום הילדים השתוללו בחדר השני וקפצו על המיטות, והיא ישבה, כי הוא קפץ, כי הוא, למשל, הוא לא יכול לשאת את זה דקה, והיא מסוגלת לשאת את זה 4 דקות. אז הוא אחרי דקה קופץ,
ועושה סדר עם הילדים שם, שיפסיקו לקפוץ על המיטות, אבל אם הוא יחכה כמה דקות, אנחנו נגיע לכמה דקות שעוברות שהיא לא יכולה כבר לשאת את זה, והיא תקום, כי אף אחד אחר לא קם לעצור את זה, לא תהיה לה ברירה, היא תקום. אז צריך להבין, יש את העניין הזה של השיווי משקל של האיקוויליביום הזה, צריך לחכות וצריך להבין, יש 100% וזה מתחלק, כן? ככל שאחד לוקח יותר מהדבר, לשני יש פחות, ולהפך. אז אם אנחנו רוצים לאזן, אז זה לא נבון לבוא בטענות לשני, בוא תיקח, בוא תיקח. במקום להגיד לשני, בוא תיקח, פשוט שחרר. פשוט לשחרר. שזה מה שדיברתי בהתחלה, שהרבה יותר קשה לקחת, לשבת אחורנית ולתת לדברים לקרות, ולשחרר את הדברים, ולתת לדברים להיות בלי שאני דוחפת ועושה איתה משהו. אז זה מה שאומרים החז"ל. אבל אני לוקחת מזה משהו, שאם ראשונים בני מלאכים, אנחנו בני אנשים, אז אני אומרת, אם אלה שהיו ראשונים ברמה כזאת גבוהה, שהם היו כבנים של מלאכים, אם הם מעדו, אם הם נפלו, אם הם טעו, כן? אם הם התמודדו עם רגשות אנשים, אז אנחנו בוודאי על אחת כמה וכמה, ברור שנטעה וניפול ונשגה וניקשל, ויהיה לנו קשיים לעבור ולהתמודד עם דברים בחיים. למה? כי אנחנו לא מושלמים, כי אנחנו לא מלאכים, אנחנו לא רובוטים. אנחנו יודעים הרי שמלאכים הם בכלל לא בני אדם, הם אפילו לא כמו בני אדם. אין להם את האתגרים האנושיים שיש לבני אדם, כי הם לא בנויים כמונו, הם מלאכים, הם די רובוטים. אנחנו יודעים שמלאכים הם כל כך לא אנושיים ולא מסוגלים, אנחנו יודעים שכל מלאך יש לו תפקיד אחד. אין להם כמה תפקידים, כל מלאך יש לו תפקיד אחד. אחד, שהגיעו שלושת המלאכים לאברהם ושרה, אז היה להם תפקיד, לכל אחד היה תפקיד. אחד היה לו תפקיד לדבר עם אברהם, השני היה לו תפקיד לדבר עם הגר, לפגוש אותה במדבר ולהראות לה את המים, והשלישי היה לו תפקיד בסדום. כל אחד היה לו את התפקיד שלו, הם לא עשו את שלושתם את כל התפקידים, בגלל זה הם הגיעו שלושה, כי לכל אחד היה את התפקיד שלו. מלאך יש לו תפקיד אחד, דבר אחד רק המלאך עושה. אז איך אנחנו יודעים על כל הסיפור הזה למלאכים? כי כשבא הקדוש ברוך הוא לתת את התורה לבני ישראל, המלאכים כעסו ושאלו את הקדוש ברוך הוא, מה לילוד אישה בינינו? אמר להם לקבל תורה בה. אמרו לו, חמדה גנוזה יש לך, שגנוזה היא קודם ששת ימי בראשית, תתקעד דורות, 974 דורות. אתה מבקש לתיתה לבני אדם? באו המלאכים ואמרו לו, אתה הולך לתת את החמדה הזאת, את הגנוז, זו שגנזת, זאת ששמת בכספת לפני 974 דורות, אתה הולך לתת אותה לבן אנוש, לבשר ודם? כאילו זה דבר מהעולמות העליונים מגיע, מה פתאום אתה הולך לתת את זה לבשר ודם? הם אומרים, מה אנוש כי תזכרנו ובן אדם כי תפקדנו, כמו שכתוב בתהילים, תנה אותך על השמיים, מה פתאום אתה נותן את זה לנחותים האלה, לאלה שם למטה, אנחנו, זה מהשמיים מגיע, ההוד הזה צריך, הדבר המדהים הזה צריך להישאר בשמיים. אמר הקדוש הוא למשה, חזור להם תשובה, תענה להם. אז משה אמר, מתיירא אני שלא ישרפוני בהבל פיהם, הוא אמר, אני מפחד, אני אפשר, הם מדברים ויוצא להם אש מהפה, אני מפחד שהם מדברו אליי ואני אשרף. אמר לו, קדוש ברוך הוא למשה, אחוז בכיסא כבודי ואחזר להם תשובה. תחזיק את הכיסא שלי ואז אתה יכול לענות להם, כי כשאתה מחזיק בכיסא שלי אתה מוגן. יש לך כאילו, אתה בבבל להגנה, אתה לא יקרה לך כלום. אמר לפניו, אמר משה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תורה שאתה נותן לי, מה כתיב בה? מה כתוב בתורה שאתה נותן לי? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. אמר להם, למלאכים, משה אמר להם, למצרים ירדתם? לפרעון השתעבדתם? תורה למה לכם? כתוב בתורה, אני השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. אתם הייתם במצרים? הייתם עבדים? לא, אז מה לכם ולתורה? כן? ואז הוא שואל את הקדוש ברוך הוא, מה כתוב בתורה? אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא יהיה לך אלוקים אחרים על פניי. בין
עובדי כוכבים ומזלות שאתם נמצאים, יש אנשים שעובדים עבודה זרה, אתם נמצאים בין אנשים שעובדים עבודה זרה, שאתם צריכים, שמישהו יגיד לכם, לא יהיה לכם אלוהים, אלוקים אחרים על, על פניי? לא, אתם שם בשניים יש לכם רק אלוקים אחד. אין לכם, אין לכם את, את האתגר הזה, אין לכם את הצ'אלנג' הזה, זה לא בשבילכם התורה. ואז הוא שואל אתנו את הקדוש ברוך הוא, מה עוד כתוב בתורה? אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, זכור את יום השבת. אז, אז משה אמר למלאכים, מלאכה אתם עושים שאתם צריכים שבת, אתם בכלל עובדים, אתם עושים מלאכות, אתם צריכים שבת, ממה תנוחו? מה עוד כתוב בתורה? לא תיסה, לא תיסה את שם אלוקיך על השם. אז הוא שואל, אתם עושים מסע ומתן? אתם עובדים? אתם בכלל במקום הזה שאתם, ש, שיש בכלל מה לדבר על לא תיסה את שם אלוקיך על השם? מה עוד כתוב בתורה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, כבד את אביך, כבד את, כבד את אביך ואת אמך. אז הוא שואל אותם משה רבנו, אבא ואמא יש לכם? שאתם צריכים לכבד אותם, אין לכם. מה עוד כתוב בתורה? אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא תרצח, לא תגנוב. משה רבנו שואל אותו, אותם, קנאה יש לכם? יצר הרע יש לכם? תורה לא מדברת אליכם בכלל. מיד הודו, אמרו לו, אתה צודק. השם אדוננו מאדיר שמך בכל הארץ. כן? בארץ, לא תנה אותך על השמיים. בארץ אדיר שמך. בשמיים אין מה להדר ולקלס, כי זה, רואים אותו פנים אל פנים, הם שם. מיד כל אחד נעשה לו אוהב ומסר לו דבר אחד. הנה כל מלאך, מיד כבר לא הפחידו אותו, אין הבל פה שורף, נהיו אוהבים של משה רבנו, וכל אחד נתן לו דבר אחד, כל אחד באמת אחראי על דבר אחד. וזה באמת מה שכתוב בתהילים, עלית למרום, שבית השבי, לקחת מתנות באדם. כאילו הוא קיבל מתנות מהמלאכים, הוא קיבל את המתנות. בשביל שקראוך האדם, לקחת מתנות. ואפילו מלאך המוות מסר לקדוש, למשה רבנו מתנה. מה, איזה מתנה הוא מסר לו? את הקטורת. זה אנחנו נראה אחר כך בפרשת קורח, שיהיה כתוב, ויתן את הקטורת ויחפר על העם. מאיפה הוא קיבל את זה? ויעמוד בין המתים ובין החיים ותעצר המגפה. ואז אומרת הגמרא, ופרשי מפרש למילים שנבין, ואם לא היה אומר לו את זה, מלאך המוות, זה לא היה נכתב בתורה. לא היה לו את הסוד הזה של הקטורת הזאת שמחפר על העם, כי זה מה שמלאך המוות גילה לו, שהוא עמד בין החיים והמתים ועצר את המגפה, כאילו עצר את המוות. מאיפה הוא קיבל את זה? ממלאך המוות. זאת אומרת, כל מלאך נתן למשה רבנו משהו. וכמה דברים? דבר אחד. אנחנו יודעים שהמלאכים הם לא אנושיים. אז לבוא ולצפות מבן אדם שיהיה מלאך, זה לא אנושי. יש רגש בכלל? יש להם אין רגש? אני לא חושבת שיש להם רגשות, הם לא בני אדם. כמו רובטים, כאילו יש להם תפקידים. יש להם את התפקיד שלהם, את הדבר האחד שהם עושים. אבל כאילו רחמנות וזה אין להם את הרגשות. זה הקטן של הקטן. כן, כן. אז אנחנו יודעים שמלאכים יש רק בשמיים, אין להם מקום כאן בינינו בין בני אדם, הם לא שייכים לעולם הזה, הם לא שייכים לארץ, אין להם את האתגרים שלנו, אין להם את ההתמודדויות שלנו, שלנו כבני אדם יש. לנו יש את הקשיים שלנו, את ההתמודדויות שלנו בעולם הזה. עבורנו נכתבה התורה, לנו היא ניתנה. למי ניתנה התורה? לאנשים לא מושלמים, לאנשים שטועים, לאנשים שיש להם אתגרים, לאנשים שצריכים להתמודד עם החיים. לא למלאכים חסרי רבב, כאלה שאין להם פגם, שאין להם דופי. לא לכאלה זה ניתן. זה ניתן לנו, לבני האדם, לאלה שצריכים להתמודד עם האופי שלהם, שהוטבע בהם על ידי מי? על ידי הקדוש ברוך הוא. אז אומרים על מישהו שהוא כמו מלאך בגלל שאין לו, הוא נטול רבב, הוא... לא, בגלל שרוב המלאכים עושים רק טוב. רוב המלאכים עושים רק טוב. זאת אומרת, בעיניים שלנו, אנחנו קוראים לזה טוב ורע, אבל אם אנחנו באמת מסתכלים על הדברים, שאנחנו לא יכולים להבין את זה, אבל כתוב בספרים, אין רע יורד משמיים, שכאילו הכל טוב מגיע משמיים. אז אנחנו רואים שמחמשת המקרים שדיברנו עליהם, שהזכרתי אותם, של התלונות, בפרשה שלנו, שניים מקבלים פרס ושלושה נענשים. אז בוא נראה. השניים שמקבלים פרס הם אהרון והקבוצה שביקשה להקריב את קורבן פסח. תכף נראה. השלושה שנענשים זה הקבוצה שהתלוננה על קשיי הדרך,
וישמע השם ויחר פה, ותבער בם אש השם, ותאכל בקצה המחנה, ויצק העם אל משה, ויתפלל משה אל השם, ותשקע האש, ויקרא שם המקום ההוא תבערה, כי בערה בם אש השם. זה העונש האחד, אלה תתלוננתם על הדרך, על הקשיים של הדרך, על זה שקשה לכם, ובואו נחזור למצרים, ומי צריך, זה מה שקיבלתם, תבערה ואש של הקדוש ברוך הוא. מה? הקבוצה שרצתה בשר, ורוח נשא מעת השם, ויגד סלבים מן הים, ויתוש על המחנה כדרך יום קור, כדרך יום קור, סביבות המחנה, וכ-200 על פני הארץ. הוא מילא את כל הארץ בסלבים, בבשר. ויקם העם כל היום ההוא, וכל הלילה, וכל יום המחרת, זאת אומרת, יום, לילה ויום, ויאספו את הסלב הממעיט. ויאספו את הסלב. הממעיט אסף 10 חמרים, זה כמות, נגיד 10 קילו, וישחטו להם, כאילו אלה שאספו הכי מעט, אספו 10 חמרים. וישחטו להם שטוח סביב המחנה. הבשר עודנו בין שיניהם, טרם יקרת, ואף השם חרה בעם, ויח השם בעם, מכה רבה מאוד. הוא הרג אותם. כל הטעם, אלה שהתאבו לבשר, נהרגו. ויקרא את שם המקום ההוא קברות תאווה, כי שם קברו העם את המתאבים. והשלישי, מרים. ויחר אף השם בם, וילך, והענן שר מעל האוהל, והנה מרים מצורעת כשלג, ויפן אהרון אל מרים, והנה היא מצורעת. קיבלה צרעת, מרים. מה זה צרעת? לפרסי? כן. כן. למה? בגלל שהיא דיברה לשון הרע. אז בוא נראה מה הפרס של אהרון. הקדוש ברוך הוא הרגיע את אהרון, הוא אמר לו שברור לו שהוא לא שכח אותו, שמייעד לו תפקיד הרבה יותר גדול ממה שהוא חושב, מהמתנות שהביאו השבטים. למה? כי הם הביאו מתנה פעם אחת לחנוכת המשכן, ולאהרון יש תפקיד ל-forever and ever, במנורה להעלות את הנרות פעמיים ביום, בבוקר ובערב, הוא ובניו ובני בניו ובני בניו, עד סוף כל הדורות. כל זמן שמה? שיש בית מקדש. שיש משכן ושיש בית מקדש. כן? כתוב במדרש, ואהרון לא הקריב עם הנשיאים, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, לך אמור לו לאהרון. אל תתיירא לגדולה מזו אתה מתוקן, כאילו אתה מיועד לגדולה הרבה יותר גדולה. ולכך נאמר, דבר אל אהרון ואמרת אליו בהעלותך את הנרון, את הנרות. כי אתה יש לך תפקיד הרבה יותר גדול משלהם. כי הנרות לעולם אל מול פני המנורה יאירו. כל הזמן יהיה את האור של המנורה, לתמיד. וכל הברכות כתוב, שנתתי לך לברך את בניי, אינן בטלים לעולם. יש לכהנים, אמרנו, יש להם את ההדלקה של המנורה, והם קיבלו בפרשה הקודמת גם את ברכת הכהנים שלא בטלה, ואנחנו ממשיכים ליהנות ממנה עד היום. אבל הרי כשלא יהיה בית מקדש, מה יהיה? אז הבטיח הקדוש ברוך הוא שתישאר מצוות הדלקת הנרות לדורי דורות בחנוכיה. אנחנו כאילו ממשיכים בחנוכיה. זאת אומרת, זה על זה אומר הרמב"ן. הרמב"ן אומר, איך זה יכול להיות שלא יהיה בית מקדש, לא יקרובו מנורות, לא יהיה מנורה יותר, לא יהיה כלום. והרמב"ן אומר שכאן בעצם מבטיח השם לאהרון הכהן שבניו יהיו שותפים לחנוכה שנייה, לחנוכת המזבח, כאשר ידליקו את המנורה 8 ימים עם פח השמן, שאמור היה להספיק רק ליום אחד. ומזה תישאר מצוות הדלקת חנוכיה, שמאוד דומה למנורה, לדורי דורות. אוקיי? אז גם כשלא יהיה בית מקדש, אנחנו בני ישראל נמשיך להדליק את הנרות, אנחנו כאילו שומרים על הגחלת של אהרון. אז בעלותך את הנרות אל מול פני המנורה, יאירו שבעת הנרות, כותב רשי, חייך שלך גדולה משלהם, שאתה מדליק ומיטיב את הנרות בוקר וערב, בעצם ל-forever and ever. וזה מה שבאמת אומר לנו גם הנתיבות שלום. נצחיותם של הנרות יאירו לעולם. הנרות האלה לעולם מאירים את הדרך שלנו, של עם ישראל. ושלך גדולה משלהם, בגלל ששלך זה דבר תמידי, ב-forever, זה לא דבר חד פעמי, זה משהו שימשיך תמיד.
שלהם בטל, בטל בחורבן בית המקדש, כי המתנות אין בית מקדש, כל המתנות הלכו, אבל נר חנוכה יישאר לדורות להאיר לעם ישראל את אור האלוקות בכל שנות הגלות הארוכה שנמשכת כבר קרוב ל-2000 שנה. ואתה לא סתם מדליק את הנרות, התפקיד שאהרון קיבל זה להעלות את הנרות, כאילו נורמלי היה להגיד, להדליק את הנרות, למה להעלות את הנרות? ורש"י מפרש, על שם שטבע האש הדולקת, שעליו הולך ועולה כלפי מעלה, ולכן כתוב בהדלקתן לשון עלייה, ודרשו חכמים, אומרים החכמים, שצריך להדליק עד שתהה שלהבת עולה מאליה, כלומר, שלא יעבור מנר אחד לחברו מיד, אלא שיחכה עד שתאחז האש שהוא מדליק איתה בפתילה שיושבת בפנים. אני צריך לעמוד שם כמה שניות, להדליק, להעלות, זאת אומרת, לתת משלי לנר. אני צריכה לתת לו ממני, לתת לו מהאור שלי, לתת לו מהגפור שלי או מהנר שלי. ורק אז לעבור. אנחנו צריכים לעמוד צמוד לפתילה, לחכות להיות בטוחים שהיא נתפסה. גם עם הגפור שמדליקים נרות שבת. צריכים לעמוד ולוודא שזה נתפס, אחרת אם זזים מהר מדי, הפתילה לא נדלקה וצריכים עוד גפור למצרף היד. אז באמת, הרעיון הזה, אם אנחנו מפרשים, מתרגמים אותו להורות, זה שצריך להורות ולהמשיך ללמד את הילד עד שאנחנו יודעים שהוא רכש את המיומנות שאנחנו מנסים להעביר לו. את ההתנהגות שאנחנו רוצים לשרש בו, את ההתנהלות שאנחנו רוצים לשרש בו, את המיומנות שאנחנו רוצים ללמד אותו. אנחנו צריכים, עד שאנחנו בטוחים שהדבר הוא הוטמע בנפשו, או הוטמע בגופו, שהוא יודע לעשות את זה, אנחנו צריכים לעמוד שם לידו ולהעביר לו, להעלות אותו, להעביר לו משלנו ולהישאר לידו עד שאנחנו יודעים שהאש נתפסה בו. עד שאנחנו בטוחים שזה שלו והוא כבר יודע לעשות את זה לבד, גם אם ההורה כבר לא בסביבה. וזה החלק המשמעותי בלימוד של כל דבר, כן? של איך הילדים מתנהגים בחוץ. האם מה שלימדנו אותם, האם מה שהעברנו להם, האם משהו הנחלנו להם, האם באמת הם לוקחים את זה איתם ומתנהגים עם זה גם שנמצאים במקום אחר, או שזה רק לידינו, של לרצות אותנו. האם זה באמת הוטמע או שזה משהו אחר? אותו דבר גם מיומנות. למה אנחנו צריכים לתרגל מתמטיקה? למה צריך לשבת ולתרגל עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם? כי זה צריך להיות מוטמע בפנים, העיקרון, ההבנה, כדי שכשאני נתקלת בבעיה חדשה, אני אוכל לקחת את מה שלמדתי וליישם את זה. זה לא מספיק אם פעם אחת הצלחתי לפתור. זה כמו בכל דבר. כמו בכל דבר. נכון, נכון. ספורט. אז אנחנו מבינים שאנחנו, שכמו שאמרתי מקודם, שככה זה בחיים, שבן אדם רוצה משהו וחסר לו משהו והוא מקבל אותו ואז יש לו משהו התמלא ולאט לאט זה נרגע ואז יש לו רצון חדש לקבל משהו חדש, להתמלא במשהו חדש. גם הנרות מדליקים אותם, הם היו מלאים ובערב צריך להדליק אותם עוד הפעם, זה מתרוקן. זה צריכים למלא מחדש, גם אנחנו מתמלאים וזה מתרוקן וצריך למלא מחדש. אם לא בדבר הזה, בדבר אחר, בדבר חדש. אם יש משהו שלנו כבני אדם לא חסר ממנו, בכלל זה רצונות. מפה עוד הודעה חדשה רצונות יש. לא חסר, רוצים זה ורוצים זה ורוצים זה. מיליון ואחת דברים אנחנו רוצים. אנחנו רוצים, אנחנו מתפללים שלילדים שלנו יהיה טוב ושיהיה להם חיים טובים. אני רוצה. אז לא רק בגשמי. לא, אנחנו רוצים, אנחנו יש לנו רצונות. Why refer to it as חיסרון? Why not refer to it as להוסיף? לא בגלל שזה יתמלא, בגלל שרוצים להוסיף לזה עוד. מכיוון שאם לא היה חסר לך, לא היית רוצה כלום. I don't agree. אוקיי, אבל לא, תחשבי על זה קצת. ומה היא ללמוד ומה חיסרון? סליחה? I don't agree. את צריכה לחשוב על זה כמה דקות. את לא יכולה לרצות אם לא חסר לך כלום. את רוצה רק שמשהו חסר, או שאת לא בטוחה שיש לך אותו. אוקיי. אוקיי. דון אגרי זה לא מספיק, אם את צריכה להסביר לי למה היה לי דון אגרי. Let's look at religion, for example. We grow in religion, not because something fell, but because we want to grow.
בגלל שחסר לך. חסר, לא. But it didn't go down. מי אמר שזה go down? לא, it doesn't have to go down. עלית מדרגה. את ממלאה חוסרים. החוסרים אף פעם לא ייגמרו. תמיד יהיה חסר, תמיד תרצי לגדול עוד. תמיד תרצי משהו חדש, תמיד תרצי להתפתח עוד, תמיד תרצי לצמוח עוד. תמיד תרצי עוד, ולהפך. I think the board is just very negative. That's the board is bothering me. זה בגלל שאת מתרגמת לאנגלית. יכול להיות. בגלל שאת מתרגמת לאנגלית. It's a very negative word. זה לא, זה פשוט... זה לא void. אני לא מדברת על void. אני לא מדברת על missing. אני לא מדברת על missing, אני מדברת על חוסר. אני לא יודעת איך לתרגם את זה. אבל בואי אני אגיד לך מה אנחנו מברכים. אז תביני אולי על מה אנחנו מדברים. דיברנו על זה כבר כמה פעמים, ואני אחזור על זה עוד פעם, על ברכת בורא נפשות רבות. אחרי שגמרת לאכול, ואת תברכי. מה תברכי? ברוך אתה, השם, אלוקינו מלך העולם, בורא נפשות רבות וחסרונן. על כל מה שבראת, להחיות בהם נפש כל חי, ברוך חי העולמים. הקדוש ברא אותנו, קדוש ברוך הוא ברא אותנו, נפשות עם חסרון. כך הוא ברא אותנו. למה? כדי שנרצה. אם לא יהיה לי חיסרון, אני לא אדחוף את עצמי לשום מקום, לרצות כלום. אני אשב ונגיד סבבה. סבבה. I'm translating the word wrong. Okay, I got it. I understand. Our want for more is what gives us our drive. Yeah. זה, אוקיי, יש לנו, יש לנו חסרונות פיזיים, אוקיי? שאנחנו קוראים להם, לחסרונות הפיזיים האלה, אנחנו קוראים רעב. באנגלית אולי אחרת. אז יש לנו ארבע כאלה, יש לנו ארבע כאלה פיזיים. רעב לאוכל, רעב לשתייה, קוראים, לא, פיזי אני מדברת, פיזי, גופני, גוף. אחד זה רעב לאוכל, השני זה רעב למים, קוראים לו צמא. השלישי זה רעב לשינה, קוראים לו עייפות, והרביעי זה רעב לסקס. אין אהבה? לא, זה לא אהבה. זה לא אהבה. זה אינו שיעור. עכשיו, אנחנו יודעים, אנחנו יודעים גם שאלה ארבעת הדברים האלה, ארבעת החסרונות הגופניים האלה, נחוצים לנו, כי בלידיהם הגוף שלנו לא ישרוד ולא תהיה לנו המשכיות. אם בן אדם לא יהיה רעב, הוא לא יאכל. אם הוא לא יאכל, הוא ימות. לגמרי. בן אדם לא יצמא, הוא לא ישתה. הוא לא ישתה, הגוף לא ישרוד. הכנה לגבי המוח. המוח צריך לנוח, צריך לישון. בן אדם לא יהיה עייף, הוא לא ישן. גמרנו, הוא לא יכול לשרוד את זה. וכנה לגבי ההמשכיות שלנו. בן אדם, אם לא יהיה לו צורך ל... אבל זה הבדל מחיה שזה... שצריכה שיהיה לך רגש. לא, אני מדבר כרגע על הגוף. גם לחיות אותיסט, אותו דבר. יש להם את כל ארבעת הרעבים האלה. החיות פועלות רק, החיות חיות את הגוף שלהם. זה מה שהן עושות כל הזמן. הן אוכלות, שותות, ישנות ומזדרגות. זה מה שהן עושות. אוקיי? גם לנו כבני אדם, אנחנו, הגוף שלנו הוא גוף של חיה, אותו גוף בעל חיים, גם לנו יש את ארבעת הרעבים האלה. זה פיזי. אבל יש לנו גם... נשמה, נפש, רוחניות, וגם שם יש לנו רעב, גם שם יש לנו חוסרים שאנחנו רוצים למלא בצורה אחרת, אוקיי? רצון בחילוף אותיות זה צינור, אותם אותיות. רצון וצינור זה אותם אותיות. אז צינור יכול להוביל בתוכו כל דבר, או את השפע האלוקי, אם מתחברים איתו לברז של השפע האלוקי, או דברים אחרים, מתחברים לברזים אחרים. אחד הדברים הנוספים מהם, שמכיוון שאנחנו גוף ונפש מחוברים, הרבה פעמים רעב נפשי מתרגם לנו כרעב פיזי. אכילה רגשית, כולנו מכירים את זה, את האכילה הרגשית. ראית פעם חיה עם אכילה רגשית? אלא אם כן זה כלב כזה מסכן שדפקו אותו, אלה שלוקחים אותם בידיים כל היום, לא נותנים להם להיות בעל חיים. אבל חיה שנותנים לה להיות חיה, יש להם רעב רגשי? אין להם דבר כזה רעב רגשי. לא. אצל בני אדם, הרעבים הפיזיים יכולים להתבלבל ביניהם. מישהו יכול להיות צמא, מישהי תהיה צמאה ותגיד אני רעבה, או מישהי שלא מקבלת מספיק אהבה פיזית, גם יכולה למלא את זה באוכל, במקום
בדברים אחרים. אנחנו יודעים על אנשים שממלאים צרכים נפשיים בדברים פיזיים, כמו אלכוהול, סמים, אוכל, הימורים, קניות, כל הדברים האלה, זה ניסיון למלא את החוסר שאני מרגישה, אבל בברז לא נכון. אוקיי? ואיך אנחנו יודעים שהברז הזה לא נכון? כי במקום להרים אותנו, להעלות אותנו למעלה, ולהעביר, לקדם אותנו למדרגה הבאה של הצמיחה הרוחנית הנפשית שלנו, זה מוריד אותנו למטה. זה לוקח אותנו אחורנית. זה גורם לנו, בסופו של דבר, לרצות עוד מאותו דבר שהרגע גרם לנו צער נורא גדול. אף אחד לא מרגיש עם עצמו טוב, באמת, אחרי שהוא מתפקח מצריכה מוגזמת של אלכוהול. או אף אחד לא מרגיש עם עצמו, אף אחד לא מרגיש עם עצמו נהדר, ברגע שמקבלים את הסטייטמנט של הבנק, של הכרטיס אשראי, מההיסטריה של הקניות, שבכלל אני לא יכולה להרשות לעצמי, נגיד, אוקיי? אז אם ללא החסך הפנימי הזה שיש לנו בתוכנו, לא היה לנו את הצורך למלא את החסר, לא היה לנו צורך לחפש את הצינור של הרצון הזה למלא את החסר, ובעצם לא היה לנו שום מוטיבציה לעשות שינוי. פשוט יושבים ואין שום דבר שמניע אותך קדימה, כי לא מציק לך כלום. הכל טוב, הכל סבבה, לא מציק כלום, אז לא עושים שום דבר. אז בעצם הקושי שעליו מתלוננים, גם פה בפרשה שלנו, וזה בעצם הלמידה שלנו, הקושי שעליו מתלוננים הוא הזדמנות לשיפור עצמי. אם אני אתחבר לברז הנכון. אם אני מתחברת לברז הנכון ואני מתרגמת את הרצון שלי לצינור המתאים, למה שבאמת אני זקוקה לו כרגע, אז אני יעלה עם זה. אמרנו שניים קיבלו פרס ושלושה נהנשו. אנחנו תכף נראה מה היה ההבדל ביניהם. כי לנו כאנשים, הטבע שלנו זה לברוח מקשיים. אף אחד לא רוצה אי נוחות. אנחנו כולנו מחפשים נוחות. לא רוצים לא נוח, לא רוצים לא נעים. רוצים נוח ונעים. זה טבעי, זה הטבע האנושי שלנו. אבל מי שבורח מהקשיים, מההתמודדות, בורח בעצם מוותר על ההזדמנות לגדול. זאת אומרת, כדי להשיג משהו בעל ערך, שזה צמיחה אישית, התפתחות, אנחנו צריכים לעבור דרך משהו לא, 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 לא כל כך נעים, שזה אומר לעבור דרך הקושי. בדיוק, שלא יהיה לי נוח, לא לברוח למקום נוח, אלא להתמודד עם מה, עם מה שעומד כאן עכשיו לפניי, כי זאת ההזדמנות שלי לשיפור עצמי. כאן זה ההזדמנות שלי לשיפור עצמי, דווקא בתוך הקשה הזה. בלא נעים הזה, בלא נוח עכשיו שיש מולי, כן? שלא נוח לי עכשיו שהם נתנו מתנות ואני לא, ולא נוח לי עכשיו לשמוע שאח שלי לא מתנהג יפה לאחותו, לאשתו, ולא נוח לי שבא לי בשר, כי בא לי בשר, זה לא נוח לי בגוף, אני רוצה בשר, ולא נוח לי שלא עשיני, כולם עשו פסח ואני לא. ולא נוח לי כל הדרך הזאת בכל החול הזה, במדבר עם הסופות חול, לא נוח לי. במצרים היה לנו, היה נהדר במצרים, לא היה חול בכלל. אז זה עוזר להתלונן, זה לא עוזר להתלונן, צריך להתלונן, לא צריך להתלונן. מה, לאן אנחנו לוקחים את זה? ולמה אנחנו בכל זאת מתלוננים? אנחנו, הרבה פעמים אנחנו כבר יודעים מניסיון עבר שזה לא ממש הועיל לנו להתלונן, ועדיין אנחנו ממשיכים להתלונן. למה? אבל ונטינג זה, את מתלוננת שאת, ואת יודעת שאין סולושן. זה רק מציאה. And then you bury. כמו שאומרים ש, you know, the psychologist will tell you, write it down on a piece of paper, get it out, and then burn the paper. אוקיי. הרבה פעמים אנחנו מתלוננים בגלל שאין לנו פשוט שום אמצעי אחר להתמודד עם מה שקורה לנו בתוכנו. אנחנו לא מכירים, אין לנו כלים אחרים. זה מה שאנחנו מכירים, זה מה שאנחנו יודעים, זה מה שעבד לי בעבר. אז אם זה עבד, אנחנו חוזרים על זה עוד פעם. אבל אם אני הייתי רגע עוצרת, אתם זוכרים איך התחלנו בלזוז רגע אחורנית, קום לדהור קדימה, אם הייתי שנייה עוצרת רגע ולוקחת אוויר ונזכרת
שבעצם כל הקשיים שהיו לי בעבר, בעצם הם אלה שהרימו אותי, העלו אותי למעלה, הם אלה שעזרו לי להגיע לדברים, להשיג דברים, לגדול עם עצמי, להשיג הישגים, להשיג whatever, בין אם זה דברים גשמיים, בין אם זה דברים רוחניים ונפשיים, אז אולי הייתי מתייחסת אחרת לאי נוחות שאני מרגישה כרגע, עם מה שזה לא יהיה שנוח לי. אנחנו צריכים ללמוד לתרגם את המצב, להסתכל רגע על המצב, רגע לזוז אחורנית ולהסתכל עליו במקום לדהור קדימה, ולבדוק מה קורה כאן בדיוק, ומה אני יכולה לעשות, איך אני יכולה לנצל את הדבר הזה, כי הזדמנות בשבילי לעלות, להתעלות על עצמי. לפעמים זה פשוט להתעלות על עצמי, לא לעשות את מה, כמו שאמרה, לצאת מאזור הנוחות, להתעלות על עצמי, לצאת מהנוח, מהרגיל, מה שאני רגילה עליו, לעשות משהו אחר, ובעצם להביא את עצמי למקום אחר, שבו אני חזקה יותר, חכמה יותר, מנוסה יותר, ויש לי גם יותר כלים להתמודד עם דברים חדשים נוספים, כדי לצמוח עוד ולגדול הלאה. זאת אומרת, האפשרות של הצמיחה שלנו, היא כמו עצים אינסופית. אין סוף לכמה אפשר לגדול בחיים שלנו. זה בעצם תלוי בנו, וזה תלוי באיך אנחנו מתייחסים לקשיים שעומדים בפנינו. כי לפעמים בטווח הקצר, התלונה, או מה שזה לא יהיה שאנחנו עושים, עוזרת רגעית בטווח הקצר, אבל לטווח הארוך יצא שכרי בהפסדי, כי לא ניצלתי את ההזדמנות הזאת שהייתה לי לעלות ולהתקדם הלאה. הרבנית ימימה מזרחי, שאני מאוד מאוד אוהבת, היא מלמדת על פי הרמק. הרמק זה רבי משה קורדיברו, הוא כתב את ספר שנקרא תומר דבורה, ספר כזה קטנצ'יק ועמוס, צריכים ללמוד אותו, יש פרשנויות עליו מלא מלא. הוא מתעסק הרבה בחוכמת הנסתר, בקבלה. אני חושבת שהארי היה התלמיד שלו. הארי היה התלמיד של הרמק. אז היא מלמדת ממנו, שהיא אומרת, מי שמתלוננת משמינה. היא אומרת שתלונות משמינות. ותכף היא מסבירה גם למה. היא כותבת, כשכל כך רע, קשה לא להתלונן. כשלמישהו רע, לא טוב לו, לא, זה הכל סובייקטיבי, כן? לבן אדם עצמו רע, אז קשה לה לא להתלונן. והיא אומרת, ואנחנו לומדות, שגם לשתוק זה רע. גם שתיקה זה לא דבר טוב. כתוב במסכת אבות, לא מצאתי לגוף טוב, אלא שתיקה. כאילו, אז שתיקה זה טוב או לא רע? אז הרב קוק, מעז להסביר מה הוא אומר, לא מצאתי לגוף טוב משתיקה. זאת אומרת, אם את רוצה להיות חולה, תשתקי ותשתקי ותשתקי ותשתקי, את בטוח תהיה חולה. את לא יכולה לא, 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 לא לדבר. שתיקה זה לא דבר טוב. זה לא טוב לגוף, זה עושה חולי. הוא כותב ככה, אף על פי שכוח המחשבה והשכל זה העיקר של הבן אדם, מכל מקום חייו הגוף מצד הבריאות שלו, בדיבור הפיזי שלו, ועל ידי הדיבור ישתלם גם הבשר, בסגולות השכליות. והוא אומר, ולכן, אף על פי שגדלתי בין חכמים, שעיקר חיותם זה שכל ומחשבה, לא מצאתי לגוף מצד שהוא הגוף שום דבר טוב שיוצא משתיקה. כי המחשבה לבדה איננה פועלת להשלים את הגוף למעלה הנצחית שלו. זאת אומרת, אם בן אדם נשאר רק במסגרת המחשבה עם השכל שלו, הוא בעצם פוגע ביכולת שלו לגדול. כי צריכים לתרגם את המחשבה הזאת לדיבור, שהדיבור הזה גם קשור לגוף. אוקיי? אז אנחנו אומרים, אז להתלונן זה טוב או לא טוב? לא נסגר. אז אנחנו ראינו שיש לנו, כשמתלוננים, יש אש תבערה, יש קברי תאווה ויש צרעת, נכון? ראינו את זה. אז זה שמתלוננים לא נכון. אבל כשמתלוננים נכון, יוצא טוב. מה זה להתלונן נכון? זה לפנות לקדוש ברוך הוא. זה היה להתלונן נכון. אהרון פנה ישירות לקדוש ברוך הוא. החבר'ה שרצו פסח פנו ישירות לקדוש ברוך הוא, דרך משה רבנו, אבל זה ישירות לקדוש ברוך הוא. ומה הם ביקשו? לעשות מצווה כמו כולם. הם לא באו ואמרו, מגיע לי, למה אין לי?
אמרו, הם עשו מצווה, גם אני רוצה. אני גם רוצה מצווה. למה הם קיבלו מצווה ואני לא? למה מגיע להם ואני לא? אנחנו נפגוש עוד פעם בהמשך החומש, עדנות צלופחת גם כן, שבאות וטוענות, סליחה, כולם מקבלים מנחלות בארץ ישראל, באים לעשות מצוות יישוב ארץ ישראל, ואנחנו, בגלל שנשארנו בלי אבא ובלי אחים, לא מגיע לנו כי אנחנו נשים? למה לנו לא? למה כולם יקבלו את המצווה של יישוב ארץ ישראל ואנחנו לא? אנחנו נראה מה הקדוש ברוך הוא יענה להם על זה. אהרון קיבל את הפרס שלו, את המנורה, את החנוכיה, את ברכת הכהנים, ומה קיבלה הקבוצה השנייה? איזה פרס קיבלו הקבוצה השנייה שביקשו פסח שני? הם מבחינתם לא זכו לעשות את פסח הראשון בי"ד בניסן, קורבן פסח ראשון, כי הם היו טמאים, ולאנשים טמאים טומאת מת, אסור להם להקריב קורבן פסח. הם פנו למשה ואמרו לו בלשון הזו, למה ניגרע לבלתי הקריב את קורבן השם במועדו בתוך בני ישראל? למה הם כן ואנחנו לא? זה לא פייר. למה גורעים? למה מחסירים מאיתנו? הנה, זה חסר כזה. למה מחסירים מאיתנו? אנחנו לא גרועים, למה ניגרע? למה גם לנו מגיע? זה יצא שהיינו תמאמת, זה לא אישי, זה לא שעשינו משהו רע, כן? זה לא, זה כמו שאנחנו אומרים לילדים, זה לא אתה, זה המעשה שלך. כן? לא הייתה ברירה. אז השם התרגש מהאמונה הזאת ומהתמימות, והוא הסכים, והוא קבע הזדמנות שנייה לדורי דורות, פסח שני, מתי? בדיוק חודש אחרי פסח ראשון, י"ד באייר, ביום השני, ב-14 יום בין הארבעים, יעשו אותו על מצות ומרורים יאכלו. עד היום, חודש, בדיוק חודש אחרי פסח, יש לנו פסח שני, כתוב בלוח השנה, פסח שני, י"ד באייר, יש עניין, גם ביום הזה, לאכול מצה, להתפלל, לבקש, כמה שאתם רוצים, זאת הזדמנות שנייה. Second chance, קיבלנו second chance. כותב הרבי מלובביץ', זוהי רוח המסירות האמיתית לקיום רצון השם, להשתוקק, לעשות מצוות שאין עליהן חיוב מעיקר הדין. הקדוש ברוך הוא נותן כוחות לכל איש ישראל לבקש ולפעול גדולות ונצורות, אלא שהקדוש ברוך הוא ממתין לראות עד כמה הדבר נוגע, כאילו כמה באמת אכפת. כשהדבר נוגע באמת הוא מביא לדרישה למה ניגרע, כן? ממלא הקדוש ברוך הוא את רצונו של היהודי ונותן לו את מבוקשו. הזדמנות שנייה לדברים שלא הלכו כמו שרצינו, הזדמנות שנייה לדברים שהתפקששו לנו, הזדמנות שנייה לסדר עניין ביני לבין מישהו אחר, הזדמנות שנייה ביני לביני, גם אני ביני לביני, גם מאיתנו אסורנו להתייאש, גם לנו יש הזדמנות שנייה, תמיד יש הזדמנות שנייה, ותמיד תמיד יש הזדמנות שנייה מהקדוש ברוך הוא, הוא תמיד מחכה, הוא תמיד מוכן שנבוא, לא משנה מתי, תמיד הדלת פתוחה שמה. עניינו של פסח שני, מסכם הרבי מלובביץ', הוא שאין דבר עבוד, תמיד ניתן לתקן. אפילו מי שהיה תמה, אפילו מי שהיה בדרך רחוקה, אפילו אם הדבר נעשה לכם, כאילו לא בכוונה. למרות זאת ניתן לתקן. אז זה נורא מעודד לדעת שאפילו משמיים קיבלנו בזכותם, בזכות התמימות הזאת והבקשה האמיתית מכל הלב, לקבל גם הם עשייה של מצווה, כן, התלונה הזאת היא, כן? קיבלנו אנחנו כולנו לדורי דורות הזדמנות שנייה, שזה הרצון לתקן. הזדמנות שנייה זה הרצון לתקן. זה כמו באוניברסיטה שיש מועד ב', לא יודעת אם פה יש, אבל אצלנו היה מועד ב'. כאילו יש את המועד הראשון, את הזמן של המבחן, בסוף הסמסטר, ויש מועד ב', מי שנגיד לא הספיק. אוקיי, מקאפ, בעברית קוראים לזה מועד ב', יש מועד א', בזמן הראשון שנקבע, ויש את מועד ב'. אז אנחנו צריכים לזכור את הרעיון הזה של הפרס הזה, שאפשר תמיד להדליק, תמיד להתקרב, תמיד להעלות, ותמיד יש הזדמנות שנייה לתקן בינינו לבין עצמנו, בתוך הזוגיות שלנו, עם הילדים שלנו, עם אנשים אחרים, וגם לא לשכוח שזה לוקח כמה לעבור ממקום למקום, 40 יום, 40 יום, 40 יום. לתת זמן לתהליכים האלה, שזה לוקח 40 יום. אז היום אנחנו לומדות להתלונן טוב, היום זה הלמידה שלנו, להתלונן טוב. לדבר עם מי? עם הקדוש ברוך הוא, כי כתוב במשלי, דאגה בלב איש ישיחנה.
מה זה אומר? רש"י מפרש, יסיחנה מדעתו, distract from his mind. כלומר, יסיח את דעתו מהדאגה ויתעלם ממנה. או בשפה המקצועית, ידחיק. רפרס. לא היה, לא נברא, היה דאגה, שמתי אותה בצד, המשכתי הלאה. לא מטריד אותי, אוקיי? תתעלם עד שזה ייעלם. אבל במסכת יומה, בתלמוד הבבלי, נחלקו שני רבנים, רבי עמי ורבי אסי. והם אמרו ככה, אחד אמר, רבי עמי, יסיחנה מדעתו, כמו רש"י. והאחד אמר, רבי אסי אמר, יסיחנה לאחרים. יש תשיח מדעתך ויש לשוחח. אחד אומר, תשיח מדעתך, והשני אומר, דבר. שתי אפשרויות. רש"י הלך עם הפירוש לו לפי הדעה של הרב עמי הראשון שאמר, תתעלם. אבל יש לנו עוד אופציה שמציע הרב השני, רב אסי, יסיחנה לאחרים. לפעמים צריך לדבר עם מישהו אחר על הדאגות שלנו כדי שהם ייעלמו. לא תמיד אפשר לעשות את הריפרשן הזה. לפעמים צריך פשוט לשוחח עם מישהו אחר. לפעמים זה מספיק לפתוח את הלב ולדבר עם הקדוש ברוך הוא, שלא עונה כמו בן אדם, אנחנו לא, אין לנו כוח נבואה. אבל לפעמים צריך לדבר עם בן אדם אחר. חברה טובה, עם הבעל, עם אמא, שיחה טובה, שיחה טובה להוריד מהלב, לפרוק מהלב, במקום סתם להתלונן, לקחת את הדבר הזה ולעשות ממנו משהו שיועיל גם, יועיל לקירוב לבבות, יועיל לי כי אני גם חושפת את עצמי בפני בן אדם אחר, אז אני מתקרבת לבן אדם האחר, נותנת צ'אנס לתוך היחסים האלה, אני מזריקה לתוך היחסים האלה משהו שהוא מאוד אינטימי, בזה שאני פותחת את הלב ומשתפת במשהו שמדאיג. אז עצם הגיעת המילים, עצם הדיבור, מוציא את זה, כמו שאמרנו, מהמחשבה לדיבור, לתוך הגוף, כן? וזה עוזר לשחרר את הקושי החוצה. זה לא סיר לחץ שמתמלא ומתמלא ומתמלא, ואז היא יוצא בתלונה לא מבוקרת וסתם שיכול להזיק. כי עם התלונה הזאת, הרצון שלי מתחבר לצינור לא נכון. אז במקום לחכות שאני כבר מתפוצצת ולא יכולה יותר, ואז היא יוצא לא טוב, לא לחכות, אלא כשמשהו מפריע, לא לחכות שזה יתבשל וירתח. כשמשהו מפריע, ללכת לדבר. לא לחכות. אבל זה אנשים שמוציאים את זה, all of a sudden when you say it out loud, it's not as big of a deal as you thought. Yeah. גם נכון. You let it out, all of a sudden it's not so bad anymore. נכון, כי לפעמים כשאת מדברת עם מישהו אחר, את לא לבד עם הקושי. מישהו עוזר לך לשאת את זה. אז זה פתאום לא כזה כבד כמו שזה היה קודם. מישהו סוחב איתך בנטל. אז פתאום זה לא מרגיש כזה נורא כמו שזה היה מקודם. עצם זה שאמרת, עצם זה שהוצאת. זה לא רק הדיבור עצמו בינך לבין עצמך. זה עובר לגוף, כמו שאמרת על המחשבה. נכון. זה הדבר אחד. והדבר השני זה באמת, עוד מישהו נושא איתי בנטל של הכובד הזה, של מה שיושב עליי ומעיק עליי, אז יש לי חצי. זה לא כזה. בגלל זה גם אומרים, צרת רבים חצי נחמה, או נחמה טיפשינו את הבן. אבל בנוסף, בעיקר, בן אדם צריך להבין שזה לא בושה שמשהו מפריע לו ומשהו מציק לו והוא צריך לדבר עליו עם מישהו. מה זה מישהו שמציק לך או מפריע לך? זה לא יוצא, איפה הגבול בין לשון הרע ולדבר? אבל מדברים ישר עם הבן אדם שהוא מפריע. לא, לא, היא מדברת כאילו... אם היא מדברת אליי ויש לה בעיה איתה, האם זה כבר... כאילו, איפה לשון הרע, נכון. עם לשון הרע. אני חושבת שקודם כל זה חשוב מאוד עם מי את בוחרת לדבר. אומרים גם עם הבעל, זה לשון הרע. אוקיי, אבל תשמעי, במקצוע שלי אני יושבת כל היום ושומעת לשון הרע. טוב, אני חושבת שזה אחרת. אז אותו דבר גם עם חברה זה יכול להיות. אם יש לך חברה שהיא אמינה עלייך ואת מכירה אותה, והיא בראש אחד איתך גם מבחינה רוחנית, את יכולה לבוא ולהגיד לה, אני צריכה עזרה במשהו, יש לי משהו לפרוק מהלב. היא להגיד את השם. דאגה בלב איש ישיחנה. אני צריכה עזרה, האם אני יכולה לדבר איתך? זה לא לשון הרע מה שאני מנסה לעשות. אני לא יושבת כאן לדבר בשביל לעשות לשון הרע. אני יושבת כאן, אני צריכה עזרה עם עצמי, כי קשה לי, אני צריכה עזרה. ובאמת, לפעמים באמת, טוב גם ללכת לאיש מקצוע, לא תמיד צריך להיות טיפול של 14 שנה.
אפשר גם לבוא לשתיים שלוש שיחות בשביל לפרוק דבר אחד, להוציא, לנסות למצוא, לקבל כיוון חשיבה, לקבל איזשהו... אולי אני גם לא רואה את זה נכון, מישהו יכול... זה לא עניין שאת לא רואה את זה נכון, את יכולה לראות את הדברים רק מהזווית שלך. כן. זה לא לא נכון, מישהו אחר יכול לראות את זה מזווית שונה. דבר נוסף, ולעזור לך להפנות, לעזור לך להזיז את את הזווית שלך כדי לראות את זה מזווית אחרת, וגם בן אדם אחר שמדבר איתך לא מושקע בזה רגשית בעניין. אז כשאנחנו מושקעים רגשית בתוך דבר, המחשבות שלנו הן מעוותות קצת, מסולפות קצת, בגלל האופן שבו אנחנו מרגישים. אז כשאת מדברת עם מישהו שלא קשור רגשית לעניין, אז הוא מסתכל על זה מבחוץ, בלי להיות מעורב מבחינה רגשית, אז לכן הוא גם יכול לשים לב לדברים שאת אולי לא שמה לב אליהם, בגלל שאת מעורבת רגשית. אבל זה לא ייחודי לך, זה ייחודי לכל אחת ואחת מאיתנו. כל אחד ואחד מאיתנו, כשזה משהו אישי שלו, קשה לו יותר לראות את הדברים. כל אחד מאיתנו קשור, מעורב רגשית בקושי שלו. אז קשה לראות, ולכן כל כך חשוב שיהיה מישהו מהצד, שיעזור לנו לראות מה שאנחנו לא יכולים לראות בעצמנו. אבל באמת חשוב, אני חושבת שזו נקודה חשובה מה שאלת, שזה יהיה בן אדם שהוא אמין מהבחינה הזאת, שאת יודעת שזה לא הולך להיות עכשיו רכילות. ובמיוחד אנחנו, נשים, צריכות לדבר וצריכות להוציא. למה? כי כתוב, 10 קבין של שיחה ירדו לעולם, 9 נטלו נשים. מה זה אומר? 10 מידות של משהו, נגיד קילו, של דיבור. יופי, לירושלים. חכי, יופי, של דיבור, של שיחה ירדו לעולם, מתוך ה-10 הזה, 9 אנשים לקחו. השאירו לגברים 1, לא הרבה. יש לנו פי 9 יכולת דיבור יותר מאשר של הגברים. פי 9 צורך לדבר יותר מהגברים, פי 9 רצון לדבר יותר מהגברים, אבל גם יש לנו פי 9 הזדמנויות להפוך את הדיבור הזה ליהלומים. להפוך את הדיבור הזה למשהו טוב, אוקיי? להפוך את הדיבור הזה, את הרצון הזה לדבר, לצינור של משהו טוב, שיביא משהו טוב. נכון? אמרנו, צינור יכול להוביל בתוכו כל דבר. אם הוא מתחבר לשפע האלוקי, הוא מוריד דברים חיוביים לנו ולאחרים שמסביבנו. ואנחנו מתחברות עם הרצון הזה לצינור לא טוב, ל-TMZ לא טוב, מתחבר, לא מוצלח. אז אנחנו יכולות להשתמש בכוח הדיבור המופלא הזה שיש לנו, כדי לברוא ביכולת שלנו עולם טוב יותר, לעצמנו ולאחרים. את השיר השבוע, אפרופו עולם טוב יותר, אני רוצה להקדיש לילדה בת 7 בארץ שנחטפה על ידי עובד ערבי בבית ספר ונאנסה באכזריות נוראית כשהחברים שלו לדירה שלו עומדים וצוחקים כשהוא עושה בדברים נוראים. לפני יומיים. אני לא יכולה לתפוס את החוסר אנושיות הזאת, אני לא יכולה להבין את זה בכלל, בכלל, בכלל. זה רוע שאי אפשר להבין, להבדיל, אבל כשאנחנו מתקלים ברוע בעולם, אנחנו לא יכולים להבין אותו, את הרוע. לא מצליחים להבין איך אנשים מגיעים, איך בן אדם מגיע למצב כזה שהוא יכול לעשות לבן אדם אחר, לילדה שצורחת ובוכה ומתחננת על נפשה, ואתה רואה שאתה מכאיב לה, איך אפשר? זה לא בן אדם. איך אפשר? אפילו חיה לא יש דבר כזה. אפילו לא. לא נכון, עם הקופים את רואה את זה, כן. לא נכון. את רואים את זה גם... קופים עונתי? כן. אז אנחנו לא יכולים להסביר רוע, אבל אנחנו יכולים, עוד הפעם אני חוזרת לספר התניה של האדמור הזקן, להבין את המהות של הרוע בעולם. כי הוא מסתכל על הדברים בצורה אחרת, לא בצורה של העולם שלנו. והוא מסביר לנו שרוע... במובן הרוחני שלו, זה ניתוק מטוב. זה לא, רוע לא עומד לבד בעולם, זה לא דבר, זה פשוט ניתוק מטוב. זה כמו שחושך זה היעדר של אור, זה לא, חושך זה לא דבר בפני עצמו. אם אין אור, אז יש חושך.
אותו דבר הוא מדבר על הרוע. הרוע זה פשוט שאין מה, כשזה ניתוק מהטוב. הטוב זה דבר שקיים כל הזמן. אבל מי שמנתק את עצמו מהטוב, זה מה שיש. יש רע. כן? זה היעדר של היכולת להיות אמפתי למישהו אחר, אכפתי למישהו אחר. דוקטור יחיאל הררי מדבר על זה נורא יפה בשיעורים שלו שהוא נותן על ספר התניה. והוא אומר שזה בעצם פשוט משהו לקוי בפנימיות של הנפש של האדם. כן, ספר התניה בעצם מלמד אותנו על מה זה הנפש של האדם, מה זה הנשמה של האדם. איך אנחנו יכולים באמת להשתמש במי שאנחנו, אם אנחנו מבינים איך אנחנו בנויים מבפנים, אנחנו יכולים להשתמש בזה כדי לשפר לנו את החיים. אז הוא אומר, טוב זה קרבה, זה יכולת להכיל, זה יכולת להתקשר עם המציאות, עם הזולת, עם אנשים אחרים, ולתת להם מעצמך. ורע זה בדיוק ההפך. רע זה ניתוק ממה שקורה מסביבי. זה התרכזות רק בעצמי. וזה הדבר היחידי שיכול להסביר איך בן אדם יכול להפוך לכזאת מפלצת. שהוא מתנתק, מתנתק ממה שקורה מסביב, ועסוק רק באותו רגע, ברעב הזה, בצורך הלא נורמלי הזה שלו. את הילדה? כן, כן, כן. הילדה, כן. היא מתה? לא, היא לא מתה. אז אנחנו יכולות להתפלל על כל האנשים הרעים המנותקים האלה, שהטוב בתוכם איכשהו יגבר על הרע, שיתווסף טוב שיגרש את החושך, ובעיקר להתפלל על הילדה הקטנה הזאת, אני לא יודעת איך קוראים לה, שלא רק הנפש שלה חוללה, אלא גם, לא רק בגוף, אלא גם בנפש, אני לא יודעת איך, אבל שתחלים ושתתרפא. ובמילים של משה רבנו, שהתפלל על אחותו מרים, שלקטה בצרת, על זה שדיברה עליו לשון הרע, ויצעק משה אל השם, הוא אומר לו, זאת אחותי, זה בשר מבשרי. ומה הוא אומר לה? היא לא רובוט, היא לא מלאך, היא בן אדם. ואז הוא אומר לה את המילים, אל נער אפן עלה, אל נער אפן עלה, אל נער אפן עלה. באמת שהקדוש ברוך הוא ישלח לה רפואה שלמה. השיעור שלנו מוקדש היום לעילוי נשמת מנחם בן חנה, שנתיים לפטירתו, שזכות זה יש לנו סושי פה היום, רוח השם תניחו בגן עדן, ולהבדיל אלף אלפי הרדלות יבדלו לחיים טובים וארוכים, לזכות ניקול מרים בת שרה וגל יצחק בן סמדר לזרע של קיימה, ולרפואה שלמה בגוף ובנפש של שירלי בת גילת, יוסף אריה בן הילדה, אמיליה בת אסתר, גל יצחק בן סמדר, בתוך שאר חולי עמו ישראל. עכשיו אנחנו נעבור לשיר שלנו. לשיר הזה קוראים שיר משמר. כתב אותו נתן אלתרמן, הוא כתב אותו לבת שלו, תרצה אתר, שהייתה דיכאונית מאוד, וניסתה להתאבד לא פעם ולא פעמיים. בסוף היא הצליחה. בסוף היא הצליחה להתאבד, אבל את השיר הזה הוא כתב לאחר שפעם אחת הוא הגיע, הוא הגיע לדירה שלה והריח מבחוץ את הגז, הצליחו להציל אותה במקרה ההיא, ואז הוא כתב לה, שמרי נפשך, שמרי כוחך, שמרי שמרי נפשך, שמרי חייך בינתך, שמרי חייך, מקיר נופל, מגג נדלק, מצל חושך, מאבן קלע, מסכין, מציפורניים, שמרי נפשך מן השורף, מן החותך, מן הסמוך כמו אפר וכמו שמיים, מן הדומם, מן המחכה והמושך, והממית כמי באר ואש קיריים. נפשך שמרי ובינתך שיער ראשך, עורך שמרי, שמרי נפשך, שמרי חייך. זה ערב קיץ לכאורה, זה לכאורה רק ערב קיץ טוב, ידוע וישן, שבא לחסד ולרחמים, לא למורה ולא לרחש חשדות ודבר אשם, שבא עם ריח תבשילים ועם מנורה אשר תאיר עד אם ננוח ונישן. רק ערב קיץ חם וטוב הוא לכאורה, רק ערב קיץ חם שבא לא למורה. הנה הרוח יד שולחת ובלי רחש, פתאום חלון נפתח לאט בחשיכה. אמרי, מדוע את צוחקת כמו פחד? אמרי, מדוע את קופת כמו שמחה? אמרי, מדוע העולם כה זר עדיין, ואש ומים מביטים בו מכל צד? אמרי, מדוע בו מפרפרים חייך כמו ציפור מבוהלה בתוך כף יד? אמרי, מדוע את מעוף ורעד רב כמו ציפור בחדר בחופסה אשנב?
זה ערב קיץ לכאורה, זה לכאורה רק ערב קיץ טוב, ישן וידוע, שבא לחסד ולרחמים, לא למורה ולא לרחש חשדות ודבר השם. שמרי נפשך עייפה, שמרי נפשך, שמרי חייך בינתך, שמרי חייך, שיער ראשך, עורך שמרי, שמרי יופייך, שמרי ליבך הטוב, אמציהו בידייך. הוא כתב את זה ב-1965. חווה אלברשטיין. חיפשתי, האמת, גרסאות חדשות אולי יותר, הקשבתי, אין כמו הגרסה של חווה אלברשטיין מהאלבום שלה, לו יהי. את השיר הזה הלחין סשה ארגוב. שמרי נפשך, כוחך שמרי, שמרי נפשך.